אנחנו, כשאנחנו מכירים את מקצוע הארכיאולוגיה, אנחנו תמיד חושבים על החפירות. החפירות הן החלק המצטלם, המעניין, הצבעוני שבמקצוע שלנו, אבל שיטת עבודה אחרת בשדה, שעשויה להניב, כמו שתראו, תכף ומיד תוצאות מאוד מפתיעות, היא שיטת הסקר הארכיאולוגי. כלומר, להבדיל מהחפירה, הסקר הוא פעולה של תיעוד, של ליקוט מידע גלוי על פני השטח, שהסקר אינו פוגע, אינו חודר לקרקע, אלא מתעד או אוסף דברים שהם גלויים לעין, לעיני כל, אבל צריך את העין המקצועית כדי לראות אותם, ואת הסקר הספציפי הזה אנחנו עשינו עם סטודנטים במחלקה שלנו במסגרת קורסי סקר שאנחנו מעבירים מדי שנה, וזה סקר שהתפרס על פני כמה שנים, אבל רק בסופו של דבר נפל לנו הסימון והבנו במה מדובר. כלומר, לקח לנו למעשה כמה שנים, לא של עבודה רצופה, של עבודה בימים בודדים, כדי להבין את מה שאנחנו אספנו. עכשיו אני כבר אגש מיד עכשיו לשורת המחץ, כי אתם עוד ערניים, לפני שאני נכנס להמון שקופיות, אז שורת המחץ, ואני גם נדרש להסביר את מה שאתם רואים כאן בשקף, כי אני עומד מאחורי כל מילה. כלומר, בסקר הזה שנערך באתר שהוא ידוע ממש מעט, ערק חלה שמו מצפון לבית גוברין, אנחנו מצאנו בסופו של דבר עדויות ארכיאולוגיות לקיומו של מחנה צבא רומי, שנבנה בצמוד ליישוב יהודי שמתברר המשיך להתקיים בצד מחנה הצבא, ומגרפיטו או קשקוש על קיר למדנו משהו גם על היחסים בין שתי הקבוצות הללו, בין היהודים לבין הרומאים, ואני פה בכותרת של ההרצאה קראתי לזה שיתוף פעולה או יהודים משתפי פעולה, ותכף תראו על מה מדובר. אז כך נראית בית גוברין מן האוויר, ובבית גוברין, או מצפון לבית גוברין, אתם רואים את קצת צפון מערב, אתם רואים, סימנתי כאן בחץ את האתר שמעניין אותנו, ובבית גוברין, בית גוברין זאת עיר רומית גדולה וחשובה, עיר ראשית באזור הזה של ארץ ישראל, עם מבני ציבור אופייניים, חלקם מיוחדים, יש אמפיתיאטרון ששימש צבא רומי, יש בית מרחץ אימפריאלי, יש ביצורים ויש מיני ממצאים שאנחנו מצפים לגלות שם ושאנחנו שמחים שיש לנו, וכאן אתם רואים למשל כתובת צבאית רומית שידועה כבר הרבה שנים מסביבות בית גוברין, שם למעלה האמפיתיאטרון, קשת ששרדה ממבנה ציבור מרשים, והמקמרים שמתחת לבית המרחץ הרומי האימפריאלי שנמצא שם במרכז העיר. אז מצפון לבית גוברין, כך זה נראה למפה, פחות או יותר סימנתי כאן את תחומי העיר בית גוברין, ואת מרשה שהקדימה את בית גוברין, ועל מרשה עוד תשמעו רבות בהרצאתו של פרופסור רגב אחריי, וכאשר מרשה יורדת, בית גוברין עולה, וכאן סימנתי את האתר שלנו, הרקחלה שמו, בצילום לוויין, כך זה נראה, אלה תחומי היישוב, יישוב גדול למדי, כלומר היישוב ושוליו מסתרים על פני שטח של יותר מ-600 דונם, זה שטח גדול מאוד, לא שכל האזורים האלה מתקיימים יחד, אבל תכף אתם תראו קצת יותר. זאת הגבעה באתר הסקר, במפת הסקר הבריטי, ערק חלה, שמו של המקום, והמשמעות של השם, המצוק או המערה של חיפושית הזבל או של האפר הרח, כלומר אין בשם שום קשר לאיזשהו שם עתיק. האתר יושב על הדרך הרומית הראשית שיצא מבית גוברין צפונה לכיוון העיר לוד, זה הסימון של הדרך, ממש חולש על הדרך הזו, ומן האתר הזה אנחנו
ידענו מעט מאוד, מעט אזכורים בספרות הסיירים, ויקטור גרן. שלקלר מונגנו דיווח על, ב-1896, על פסל של קיסר לבוש שריון, שנמצא למרגלות הגבעה של הרקחלה, ככה מין ממצא מאוד מעניין, ותכף ומיד אני חושב שאפשר יהיה לשים את הפסל הזה בקונטקסט, כלומר בקונטקסט של אותו מחנה שאנחנו איתרנו. בעקבות חפירות של שודדי עתיקות נערכו חפירות מאוד נקודתיות במרכז הגבעה הזאת, באמצע, לפני עשור בדיוק, ובחפירות הללו נתגלה, ניהל את החפירות אמיר גנור, והחפירות הללו פורסמו, תכף יהיה מראה מקום, ובחפירות הללו נתגלה מבנה שהתפתח בשני שלבים. בשלב הקדום החופרים זיהו בנייה של יישוב, לדעתם יישוב יהודי אולי, בנייה פשוטה במאות הראשונה שנייה לספירה. בשלב השני על גבי אותו יישוב מוקם מבנה שהם זיהו אותו כבית אחוזה או כווילה רומית, עם סממנים מובהקים של נוחות, של פאר רומים, טכניקות בנייה, הנדסה, שהם ממש זרים כאן למקומותינו. מבנה שהם תיארכו אותו למחצית השנייה של המאה השנייה ולמחצית הראשונה של המאה השלישית, והמבנה הזה הסתרע על פני 600 מטר, שרידים של בית מרחץ, לטרינה, תביעה אחת של הליגיון העשירי, אולי תביעה נוספת, מורטריום מיובא וקשר ברור לתרבות רומית, אמרו אולי חייל משוחרר, והנה כאן רצפת פסיפס, ציור של רצפת פסיפס שיתראה את אחד החדרים, טרקלין כנראה, מבט על אחד הדגמים של גרזן אמזונות, והנה כאן קערת מורטריום, זה כלי שחיקה, כלי שהוא מאוד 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 זר במקומותינו, עם תביעה של היצרן, אדם בשם נומריוס מודרטוס שעשה זאת, ואנחנו מכירים את הקדר הזה כי תוצרתו נפוצה ברחבי האימפריה, הוא פעל ברומא בסוף המאה השנייה וראשית המאה השלישית לספירה, כלומר שוב תרבות רומית מיובאת, שרידים שהם בדרך כלל מפתיעים אותנו כאן באזור. מורטריום זה כלי שחיקה, ושוב אני מזכיר, כולם מוזמנים למחלקה לימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה בבר אילן, ושם תוכלו להרחיב אופקים וללמוד קצת יותר על הקרמיקה של התקופה. זאת ההזדמנות להזכיר שוב את העניין הזה. אז אנחנו נכנסנו אל החללים התת-קרקעיים. אז זהו. ענית, הנה כבר למדת את ה... טוב, חבר'ה, אנחנו חייבים להמשיך כי עוד מעט יוריד אותי מפה, ובגלל זה פתחתי בשורת הסיכום, כי ידעתי שיהיו פה המון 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 שאלות, אבל באמת, בהפסקה. טוב. נכנסנו אל החללים התת-קרקעיים, תחילה מיפינו, תיעדנו עם סטודנטים כאן, עסקנו במהלך השנים במיפוי, אני מניח שחלק מן היושבים כאן או היושבות כאן יזהו את עצמם בתמונות, אז עסקנו במיפוי המערכות התת-קרקעיות, זיהינו מיני חללים ששימשו לפונקציות שונות, מחצבות תת-קרקעיות גדולות, הם פה ושם גם מכילות מסתור, מחצבה מסועפת תת-קרקעית שחתכה חללים מתקופות קודמות יותר, כולל בית בד קדום, וכאן ציפתה לנו הפתעה ראשונה, והכוונה להפתעה שנתגלתה כאן בחלל הזה, שתכף אנחנו נגיע אליו. אז חתכים באותו חלל, והנה עוד כמה מבטים על המחצבות הללו שמתוארכות למאות ראשונה, שנייה לספירה, והנה עוד מחצבות תת-קרקעיות, והנה מכילת מסתור טיפוסית שמחברת בין מחצבה לבית בד קדום, בית בד גם כן שעבר כל מיני שינויים, אבל בסופו של דבר איך אפשר לזהות אותו כבית בד? יש כאן מספר אלמנטים כמו הגומה הזאת בתקרה, והנה מקבילות מתל מרשה, ממש בתי בד מאותו טיפוס תת-קרקעיים, ושחזור ממרשה שממחיש איך בית בד כזה עובד עם מתקן ריסוק ומתקני סחיטה, בדרך כלל שני מתקני סחיטה בצד מתקן ריסוק אחד. כאן מבט בבית הבד, וענייננו בנקודה הזאת המסומנת כאן בחץ הלבן הקטן, כי שם מצפה לנו ההפתעה, ואני עכשיו הולך להתבונן. בסך הכל קיר חלק,
אבל על הקיר הזה נתגלו כל מיני, נקרא לזה קשקושים, וכשהסתכלנו טוב יותר, ראינו שחלק מהקשקושים הם מיני ציורים, ואחרים יש שם כתובת. גם לקח לנו קצת זמן להבין בדיוק מה כתוב שם, ואני כאן מאיר, מדגיש את המרכיבים של הכתובת הזאת, כתוב שם דחיר מר טרן, למד ב', ומתחת יש מין תשליב אותיות שאולי יש שם קוף סמך, אולי קיסר. אבל גם אם לא כתוב שם קיסר, המר טרן הזה, או דחיר מר טרן לברכה, השילוב הזה הביא אותנו לכל המחשבות מעניינות. מתחת לכתובת הזאת, שהיא כתובת ארמית כמו שאתם רואים, יש איזשהו ציור שאנחנו מפרשים אותו כסצנת מצור. אז קודם כל לגבי הכתובת עצמה, זכור אדון טרן לברכה קיסר. הסצנה הזאת שכרגע אני מדגיש אותה נראית בערך כך, כלומר אולי מגדל מצור שניגש למגדל גדול יותר על גבי משהו אחר שנמצא שם מתחת. מבחינה פלאוגרפית והסתרה של החוקרת הידועה של הכתובות העתיקות, פלאוגרפיה, חקר הכתב הקדום, תיארוך על פי צורת האותיות, אסתר אשל סייע לנו לתארך את הכתב למאות הראשונה שנייה לספירה על פי מקבילות מתוארכות. אז הנה כאן האותיות הטיפוסיות שניתן לתארך אותם. עכשיו קודם כל, מה אנחנו עושים עם הגרפיטו הזה ואיך אנחנו קוראים אותו? אז קודם כל, הנוסחה הזאת של זכור X לברכה, הנוסחה הזאת מוכרת ממספר מקורות קדומים, ממשלי ובן סירה ואחר כך דרך המשנה יומה וכולי וכולי, כולל מכתובות קבורה מאוחרות יותר, בית שערים, מספר כתובות, כתובת קבורה מיפו וכולי וכולי. כלומר, הנוסחה מוכרת, אבל אם נלך שלב אחד קדימה, מסתבר שמר במשמעות של אדון נזכר במספר מקורות, ואני מציין כאן מספר מקורות בשקף, במשמעות של לא רק אדון אלא משמעות של קיסר. אז יש כאן דוגמאות ממש מפרק הזמן הזה, מתעודות מכתף יריחו ומתעודות ממערת האיגרות וגם ממקורות חז"ל. כן, עכשיו נגיע למילה טרן, והצעתנו שטרן הוא שמו קיצור, שמו של הקיסר טריאנוס, וגם לכך מצאנו מקבילות, אבל הלכנו עוד צעד קדימה, ואנחנו כאן מציעים בזהירות רבה שיש כאן משמעות כפולה. כלומר, מצד אחד זכור באמת מר טריאנוס לטובה, אבל במשחק מילים מסוים, טרן, טריאנוס, גם יכול להיות לשלילת טירן, טירנוס, כמו שכתוב כאן, כלומר עריץ, שליט, עריץ, כן? אז יכול להיות שמישהו כאן התבדח והתכוון למשמעות שלילית בעצם, כן? ויש המילה טירנוס מופיע למשל בארמית בתרגום יונתן לפרקים ג' תדווה בספר שופטים, הם מתרגמים סרני פלישתים, ושוב משחק מאוד מעניין בין סרני סרן לטירנוס, אבל סרני פלישתים כתרני פלישתי, כן? אז שוב אותו משחק, ויש עוד מקבילות, עוד אפשרויות. אז הצעתנו שזכור מר טריאנוס לברכה, עם אפשרות לאיזושהי ביקורת מרומזת או איזה סאטירה קלה, אולי. ניגש רגע לכתובת הצמודה, יש חרוטת נוספת, והחרוטת הזאת לקח לנו הרבה שנים להבין מה כתוב כאן. התלבטנו, זה לא יוונית וזה לא שמי, ובסופו של דבר ישבתי עם חברי אבנר עקר בהר הצופים ואמרנו, אנחנו עכשיו לא קמים מהשולחן עד שאנחנו לא מוצאים מזה משהו, והבנו בסופו של דבר שיש פה חרוטת בלטינית,
בלטינית. שוב, תדעו שבארצנו כתובות לטיניות, גרפיטי בלטינית, הם נדירים מאוד, כי השפה הרווחת בתקופות הללו היא השפה היוונית לצד השפות השמיות, ומדובר פה בגרפיטי בלטינית. ומה שאנחנו קראנו כאן בלטינית, קראנו כאן פאוסטו אוליבום, פאוסטו אוליבום, בתרגום מהיר, שמן זית לפאוסטוס. כלומר, שוב, איזשהו חשבון, איזושהי תזכורת, כן? משהו מאוד, בקונטקסט מאוד פרטי, כמו שאתה רושם לך הערה על כף היד, או אתה רושם הערה באיזה פנקס, אז מישהו מקשקש פה על הקיר, אבל הוא מקשקש בשפה הלטינית, וזה קורה בצד כתובת שהיא ארמית עם איזושהי אמירה, כן? אבל את כל מה שאני מספר לכם עכשיו, כל התובנות האלה מתבססות על הזכרים הראשונים שלנו, ובשלב הזה אנחנו עוד לא הבנו שבצד היישוב הכפרי היהודי הזה, שיש בו את כל הסממנים של יישוב כפרי, תכף תראו כלי אבן וכולי, אז מסתתר מחנה צבא רומי, וכדי לגלות את המחנה הזה צריך קודם כל להסתכל בצילומי לוויין. אז תכף נסתכל יחד בצילום הלוויין ותראו את המחנה הזה. בואו נתקדם עוד קצת. אז מה ש... טוב, סצנת המצור, אולי סצנת מצור, מגדל ובצידו מגדל מצור, אולי, ואולי אנחנו מדמיינים ודמיוננו מעביר אותנו על דעתנו. וכאן אתם רואים סצנה דומה דווקא מקיר של מערת קבורה שסוכניק בזמנו חפר בנחל קדרון, עם מגדל גם כן מאוד דומה למגדל שלנו, ואיזה סולם שמטפס אליו מתחת לכתובת שמעון. אז אולי כך ואולי אפשרות אחרת. אז הנה המגדל הדומה של סוכניק, ואנחנו המשכנו וחזרנו לגבעה הזאת עם הסטודנטים השמחים שלנו, ואתם רואים אותם מציצים עליי מלמעלה כשאני נתון בתוך איזה פיר ואני בידיהם. ובסופו של דבר אנחנו הבנו שאת הכתם הגדול הזה שאני כאן צובע בצבע אדום, צריך לזהות פה שלושה מתחמים נפרדים המתקיימים יחד. אז בחלק הצפוני של האתר הרבה מבנים דלים מן השנים, מאות השנים האחרונות, כלומר ימי הביניים ואילך. סקרנו כל מתקן, כל שריד שהיה גלוי על פני השטח, ותיעדנו שוב בסקר, תחילה ב-GPS ידני פשוט ובהמשך ב-GPS משוכלל יותר. הנתונים נכנסו תחילה לטבלאות אקסל, ואחר כך נעזרנו בדוקטורנט ששמו יאיר ספיר, מתלמידי המחלקה, שהוא כבר הפך למומחה למערכות GPS, GIS, והנה כאן יאיר מהלך על הקו החיצוני של אותו מחנה, רץ על הקו הזה ולבסוף מעלה את כל הנקודות בכמה שלבים על גבי תוכניות. אז מאות נקודות סקר, עדיין, כן, רואים נקודות נקודות, עוד לא רואים את התמונה. ובהמשך המשכנו וסקרנו ושמנו לב לכל מיני אלמנטים שהם גלויים על פני השטח, כמו למשל כאן ממש על שביל ג'יפים העולה לאתר, רצפת פסיפס באתרה, הנה רואים אותה כאן, כן? אז שנים נסו על הרצפה הזאת, ובכל זאת היא החזיקה מעמד, כי זאת תשתית של בריכה שעשויה יציקה של בטון רומי, זה דבר שקשה מאוד להשמיד. בקרבת מקום, כאן אתם רואים את התלמידה שלנו ניצבת על תשתית דומה שכזו, גם כן קשה מאוד להשמיד, ויש אפילו, הנה אתם רואים את התשתית, הרצפה של הבטון הזה, עם תביעות כפות ידיים של הטייח הבנאי הקדמון. וכל השרידים הללו, התחלנו שוב, הסטודנטים התחילו להרים עוד ועוד ועוד חומרים שברור שהם השתייכו לבית מרחץ רומי, כלומר יש עריכים ויש צינורות ויש טובולי שהם צינורות שהיו קבורים בתוך הקירות והעבירו את האוויר החם. ובסופו של דבר כל החומרים הללו, כשהתמדנו ובדקנו והסתכלנו עליהם טוב טוב, שמנו לב שיש עליהם חותמות, וחלק מן החותמות הללו הם מטיפוסים מוכרים, כמו החותמת הזאת, אתם מצליחים לקרוא כאן אולי, אני אעזור לכם אם לא, אז LXF, לגיו דקימה פרטנזיס, שמו של הלגיון העשירי שאחראי על חורבנה של ירושלים, ולגיון שאנחנו יודעים שהוא שהה
אחרי חורבן ירושלים הוא שהה במרחב. אז הנה יש לנו כאן תביעות של הליגיון העשירי, תביעה אחת, כדי שבכל זאת תבינו מה התביעות האלה, למה הם שייכות אלה, מבנייני האומה. בבנייני האומה נמצאה מלבנה של הליגיון העשירי, התחילה על ידי אביונה בסוף שנות ה-40, ונחפרה בשנים האחרונות על ידי שורה של חוקרים, בן ירובס, חיים גולדפוס ואנשי רשות העתיקות בשנים האחרונות. וכאן אתם רואים מגוון מוצרים של מלבנת הליגיון העשירי מבנייני האומה. מדוע להחתים אותם? אז יש כל מיני הסברים, אבל אחד ההסברים, גאוות יחידה, כן? כלומר, כמו שיש בימינו למשל חותמות צהל על כל מיני פריטים, או כמו שיש בימינו סמלים של יחידות, אז כך גם התוצרת הזאת שנפוצה ושימשה בבנייה, נשאה חותמות של יחידות למיניהם. ואת זה אנחנו מכירים מהממצא הארכיאולוגי מן התקופה הרומית המאוחרת בדוגמאות רבות. אבל התביעות הללו הופיעו, שוב, אני מראה פה את אחת הדוגמאות המפתיעות, שוב אותה דרך אפר. אז אם תסתכלו כאן, מור, תלמידה שלנו, מצביעה, מופתעת לגמרי, על תביעה כזאת שממש מונחת בתשתית של דרך האפר. והמשכנו וחיפשנו, והתלמידים בהתלהבותם הרימו עוד ועוד ועוד שברים כאלה עם חותמות. אז הנה כאן עריכים שיש עליהם איזושהי חותמת, והנה אותה חותמת על עריך אחר, והנה עוד המשך של אותה חותמת. בסופו של דבר יש לנו כמה שברים מהטיפוס הזה, והנה כאן כבר קטע גדול יותר שמאפשר לחבר כמה מן השברים הללו. ובסופו של דבר ציירנו, ויש שתי אפשרויות להצבת החותמת הזאת שאין לה מקבילה, כלומר אין לה אח ורע, לא בארצנו וגם לא בעולם הרומי, כן? כלומר יש פה איזושהי יחידה שמופיעה כאן בבית גוברין, מופיעה לראשונה, וכמובן עולה השאלה איך, קודם כל איך להעמיד את התביעה הזאת בכלל, כי אפשר לקרוא אותה כך, ואפשר גם להפוך אותה ולקרוא אותה, ושתי אפשרויות עובדות. כשאחת האפשרויות היא לקרוא כאן על-א משהו, כן? אין לנו דרך אגב חותמת שלמה, חסר הקצה בדיוק, ואנחנו עוד מקווים למצוא. ואז הקריאה היא, ההשלמה היא על-אנטיאנה גלורום אתרקום, יחידה שאנחנו יודעים שפעלה בארץ ישראל במאה השנייה לספירה, על פי כתובת מסוימת מבית שען, ותעודה מסוימת, תעודת שחרור של חייל שמסתובבת בשוק העתיקות, כן? זאת קריאה אחת. הקריאה השנייה, אם אנחנו הופכים את אותה תביעה מסתורית, אז בואו נהפוך אותה עכשיו לכיוון השני. אז כתוב כאן לביב, כן? לביב, כמו לא לביבה, אלא לגיו, שוב, בקיצור, לגיו סקסטה, כן? הליגיון השישי, אבל אחרי השישי יש וי, כלומר לא הליגיון השישי פרטה שאנחנו יודעים שישב בארץ ישראל, הוא ישב במגידו, הוא ישב בעמק בית שאן, כן? זה לא הליגיון השישי הצפוי, אלא ליגיון שישי אחר שמתחיל בוי. ויש לנו ליגיון כזה, אבל עד היום לא ידענו שליגיון כזה הגיע לארץ ישראל. מספרו, כן, הליגיון השישי ויקטריקס, או פיה פידליס ויקטריקס. הליגיון הזה יושב באנגליה, הוא מתועד באנגליה ערב מרד בר כוכבא, והוא מתועד באנגליה גם אחרי מרד בר כוכבא, אבל אנחנו יודעים מזכורו של קסיוס דיו על כך שיוליוס סברוס, שהיה מושל בריטניה והמצבי הבכיר של אדריאנוס, הוזעק לארץ על מנת לדכא את מרד בר כוכבא. ומן הסתם כשמושל בריטניה שט לו לארץ ישראל, הוא לא הולך לבדו עם הצוות המזכירות, אלא הוא מביא איתו איזה וקסילציו או יותר. אז ייתכן מאוד שהוא הביא עמו חיילים מן הליגיון השישי, ויקטריקס, והחיילים הללו ישבו בקרבת בית גוברין, וגם הטביעו על גבי עריכים כמנהגם את ראשי התיבות של הליגיון. אז לגיו סקסטה ויקטריקס, אולי בבית גוברין, ואולי צריך עוד להמשיך ולחפש. יש לנו כאן עוד תביעה, וכאן אתם רואים משהו שנראה כמו T,
וקצה כזה משונן, והתביעה הזאת גם כן סקרנה אותי מאוד, וראיתי את זה, אמרתי, אני מכיר אותה מאיזשהו מקום, כבר פגשתי את התביעה הזאת, זה לא ליגיון עשירי, וזאת לא היחידה השנייה, יש פה משהו אחר. ונזכרתי באריך מסתורי מאוד, שנרכש בימי המנדט הבריטי, נרכש על ידי ממשלת המנדט, מחלקת העתיקות, מסוחר חברוני, והסוחר החברוני שאלו אותו מאיפה זה, הוא אמר, זה מחליל, כן? אבל התביעה הזאת, עכשיו אנחנו יודעים מתעודות מדבר יהודה שהקוהורס מיליארי הטרקום ישבה בעין גדי. אז בספרות מספרים שהיחידה הזאת, היחידה הטרקית הזאת יושבת בעין גדי ויושבת בחברון. למה יושבת בחברון? כי הסוחר ישב, סוחר העתיקות ישב בחברון. אבל כעת לראשונה יש לנו שבר של התביעה הזאת אחד לאחד שבא מבית גוברין, אז הנה אפשרות לקשור למתחם הצבאי הזה, קשרנו את הליגיון העשירי, קשרנו את אולי הליגיון השישי ויקטריקס, וקשרנו את הקוהורטה הטרקית לבית גוברין. זה לא אומר שכולם יושבים ביחד, זה לא אומר שכולם יושבים במקום באותו פרק זמן, אבל זה בפירוש מלמד אותנו משהו על היחידות שיושבות כאן בפרק זמן מסוים, גם שאלות מאוד גדולות לגבי היצור. יש לנו ממצאים מרתקים נוספים מפני השטח, כמו למשל מטבע, שכאן אתם רואים אותו ממש מחכה במרכז המחנה הזה, שמחכה שירים אותו, ואחרי ניקוי אתם רואים כאן תביעת משנה, קאונטר מרק, של הליגיון העשירי פרטנזיס. יש לנו מאחת המערות אמפורה, אם כך היא נראית בהשלמה, ואם נסתכל על הכתף של האמפורה הזאת, ונסתכל כאן טוב, ואני אגדיל את זה, יש כאן מה שנקרא טיטולוס פיקטוס בלטינית, מסתבר שזאת אמפולה, כך נראית הכתובת הזאת אחרי שפרסנו אותה, וכך נראית הכתובת אחרי שפרסמנו אותה. דרך אגב, את מה שאמרתי לכם עד עכשיו אנחנו פרסמנו ב... CPI 188, אפשר להגיע, שמתי את המאמר הזה באינטרנט, מי שירצה אני אתן לו אחרי זה מראה מקום. מדובר ביין שנוצר בצרפת בגליה ויובא לארץ, הוא היה בידיו של אדם בשם נומריוס מרקוריוס, שיכול להיות או סוחר או יצרן, או כלומר הוא האיש שרושם כאן את רשימת המלאי הזו, ובסופו של דבר היין הזה מגיע לארץ. אתם מבינים שהיין הזה הוא מוזמן על ידי אדם בעל אמצעים, יש מספיק יין מקומי איכותי, מישהו כאן דואג לקבל משלוח של יין במיוחד מגליה מצרפת. ואני יודע שהזמן שלי הולך ומתקצר, אז אם לעשות איזשהו סיכום ביניים, יש לי פה עוד המון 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 תמונות להראות לכם, אבל אני מבטיח שמי שיבוא ללמוד במחלקה שלנו יקבל את הגרסה המלאה והבלתי מצונזרת של המצגת עם כל התגליות שלנו. הנקודה העיקרית, כלומר אם לתת כאן איזשהו סיכום ביניים, אז יש לנו כך, יש לנו קודם כל את המתחם הזה עם הפינות המעוגלות, המתחם עם הפינות, לא התכוונתי להגיע לפה, המתחם הזה עם הפינות המעוגלות, והמתחם הזה שדי במרכזו ניצב אותו בניין שפוענח כווילה על ידי חופי רשות העתיקות, והבניין הזה הוא לעניות דעתנו מחנה צבא רומי. הפינות המעוגלות האלה מסגירות את יהודו של המתחם, והבאתי כאן את האוסטדס מחומת אדריאנוס ברומא מאותו פרק זמן, יכולתי להביא דוגמאות מרחבי האימפריה או ממצדה כאן, והייתם רואים את התוכנית הזאת דמויית הקלף, והייתם מסכימים איתי שכך נראה מחנה צבא רומי על פי השטח שלו 30 דונם. מתחם שכזה, שוב ממקבילות ברחבי האימפריה, מאכלס יחידה בת כ-500 חיילים. בצידו של המתחם הזה נמצא אותו בית מרחץ עם כל החומרים המאפיינים של בית מרחץ, וגם הזיקה הזאת בין בית מרחץ למחנה גם כן מוכרת מהרבה מקומות. ובאדום
סימנתי את תחומי היישוב היהודי, ששוב, על פי הסקר, קדם, ואנחנו מעריכים גם ששימש בצד המחנה. יש לי כאן עוד הרבה חומרים, אבל אסור לי לחרוג ממה שכאן תכננתי להציג, אז אני ממש ניגש כעת, טוב, יש פה כלי אבן ויש מערכות מסתור, ויש סקר של חללים תת-קרקעיים, ויש פה הרבה דברים מעניינים שאנחנו עשינו, אבל אני בהחלט ניגש כאן ומסכם. אז קודם כל, תודה רבה שבאתם והקשבתם והתעניינתם. כן, שאלות, בבקשה. עוד את הנקודה של השתת מבצעות פעולה, שיתוף הפעולה, אם היה איזה משפט או שניים, על מה מסתלכת ההשערה? ככה, אנחנו... שנייה. קרבה או זיקה בין מחנות צבא ליישובים אזרחיים מוכרת מרחבי העולם הרומי. כלומר, איפה שיש מחנה צבא, יש לא רק בית מרחץ בצידו, אלא גם יישוב שמעניק שירותים למחנה הצבאי, כן? משירותי מזנון ועד בית בושת, כן? עכשיו, אפשר להביא שפע של דוגמאות שבצד המחנה יש מה שנקרא ויקוס, כן? אז עכשיו, אני כאן, הצעתי הנועזת בכותרת ההרצאה קשורה לזיקה בין שתי הכתובות על אותו קיר באותו בית בד, שאנחנו רואים מצד אחד יד של אדם שבא מן המערב, יד שמקשקשת בלטינית, ובצידה, כן, מרחק של חצי מטר משם, יד של יהודי מן הסתם, אותו איש שכותב ארמית, והוא כותב דברים בשבח הקיסר, לפי הפירוש שלנו, כן? בשבח הקיסר, אבל שוב, אם פה זו איזה פירוש מאוד מתוחכם, ייתכן שיש פה גם נימה מרומזת וחבויה של ביקורת, כלומר, השוואה של טריאנוס לטירנוס, כן? משחק מילים כזה, אבל אולי באמת זה רק בראש שלנו, וממש לא התכוונו לזה. טוב, אז ככה הסברתי את הנקודה הזאת. אם אין עוד שאלות, כי באמת הזמן שלי נגמר, אני אשמח מאוד גם להשיב על השאלות וגם לכוון אתכם למאמר שפרסמנו, ויבואו עוד מאמרים. אני ממש חייב לסיים, ואני מודה על השאלות ועל ההתעניינות. תיתן את הלינק. אז אם אתם מחפשים לפי שמי באתר אקדמיה, כן? אתר אקדמיה, לוחצים, אקדמיה, בועז איסו, מוצאים את שמי שם, ותמצאו מאמר שפורסם בצייטשריפט פור פפירולוגי אונד אפיגרפיק. זה נשמע נורא, זה בגרמנית, CPI. 188, זה שם, כולם מוזמנים ללחוץ, המאמר הוא באנגלית, לא בגרמנית. לא לדאוג. יש תרגום